היי בננות, מה נשמע? הנה תסביך המצלמה התחיל להזיז אותה כשאני מתחילה את הסרטון. מה אני אעשה? אני פשוט חייבת את זה, אני חייבת את זה. נעים לי, כיף לי. יופי, די, זהו התפת. אז מה שלומכן? התגעגעתי לכן מלא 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 בחג, והיה לי קשה להתנתק שבוע מהכל, ואנחנו בעומס אדיר בוואטסאפ ובכל ההודעות ובטלפונים, ואנחנו נחזור לכולם. מבטיחות, אל תדאגו. דבר ראשון, דבר שני, איך היה לכם בחג? תכתבו לי בתגובות כאן למטה, תשתפו אותי, אני מאוד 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 שמחה לקרוא את התגובות שלכם, ובאמת נהנית לשמוע את הפרגונים שלכם, את ההערות, את השיתופים, את התמונות. באמת עושה לי כיף, ומלא מלא מלא בנות שלחו לי תמונות שלהם בחג עם הכיסויים, באמצע חול המועד, במימונה, באמת זה היה מדהים. חלק אנחנו מפרסמים, חלק לא רוצות שאנחנו מפרסם, אז באמת תודה לכולכן. וזהו, אז אנחנו חזרנו לשגרה סוף סוף, ברוך השם, ויש לנו פה היום טול קרייזי המאמן שהבטחתי לכם סוף סוף שאני מעלה לכם את הסרטון שלו. אז הפעם אנחנו נראות לכם טול קרייזי. אתם מכירות את הטול קרייזי הקלאסי שלנו, הרגיל, שנמצא באתר המטורף שאתם מקבלות אותו עם בסיס, והפתעה. הטול קרייזי הזה הולך להיות אותו מחיר, הוא טיפה יותר קצר לכם מהקדמה, והוא מאוד מאוד חגיגי. החלטתי להעלות אותו עכשיו, כי עוד מעט אנחנו נכנסות לעונת האירועים, ואני מאוד רוצה שכבר אתן תהיו סגורות על איזה כיסוי יש לכן, ואתם יודעות באמת מה. אוקיי, סורי על ההפסקה, אז באמת אני רוצה שלקראת עונת האירועים אתם תבואו מוכנות ותדעו מה אתן רוצות, מה אתן אוהבות, מה הסגנון שלכם, איזה צבע אתן רוצות, אם תרצו משהו. כמובן, יש לנו ברוך השם מגוון ענק של הטול קרייזי, משהו כמו 30 צבעים, וזה מגיע עם בסיס. אז הבאנו לכם עכשיו טול קרייזי מנצנץ בשביל עונת האירועים, שהוא יותר ככה חגיגי, יפה יפה ועשיר, ואני מקווה שאתם רואות בסרטון, הנה ממש את הנצנוץ שלו, הוא ממש ממש מלא נצנצים, הוא עשיר, הנה הוא בשחור, אפשר יותר לראות את זה, הוא עשיר יפה יפה כזה, ויש לנו ממנו צבעים מושלמים, כולם כמובן נראו בה, אוי איזה, למה למה למה, רגע הלכה, הנה. אז יש לנו ממנו משהו כמו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 צבעים. מהממים זה הוורוד פודרה, הוא מלא נצנצים, אוקיי? כן, אז ממש לא כל כך רואים את זה. זה וורוד עתיק כזה, זה הירוק מנטה. והשחור, המהמם הזה, כמובן. יש לנו את התחלת. אוקיי, הנה, יופי, ככה באמת יותר רואים. יש לנו כסף בעיר, הצבע הזה, ויש לנו כסף אפור יותר, אנחנו נקרא לזה אפור, הנה ממש פה ממש רואים את הנצנוץ. ויש לנו את הזהב, שהוא ממש זהב, הוא יפהפה, הוא נוצץ מאוד. את הכחול, כחול כהה, בקיאים ממש אני רואה שרואים את הנצנוץ, בבהירים פחות משום מה. והסגול לילך, הסגול לילך הזה נראה כמו הקרייזי, אבל הוא הרבה יותר חגיגי. אז אני רוצה באמת להראות לכם את כל הצבעים, כל הצבעים של זה, אתם מקבלות את זה עם בסיסים, אוקיי? זה עולה 50, אתם מקבלות את זה עם בסיס, תואם, בשביל שזה לא יהיה לכם שקוף. כי אני מאוד מאוד אוהבת שיש לכם את הגימור המושלם הזה המטפחת. אז הנה הצבעים, אוקיי? אז יש לנו שחור, תכלת, כסף בהיר, כסף אפור כהה, זהב, כחול וסגול. לילך, מנטה ופודרה, וכל צבע מגיע עם הבסיס שלו. אז אנחנו נתחיל. מה שיש עליי עכשיו כמובן זה נקרא בל פלוס, בל שנל, ככה הוא נקרא באתר שלנו, אוקיי? זה כזה חצי קשירה. Okay, זה נפתח, אבל אתם מקבלות את זה בעצם סגור, אני מעדיפה שתקבלו את זה סגור. הברטון שלנו, המהמם הזה, ואני נהנית שהוא לא צריך להיות ממש דבוק על הראש, הוא יותר משוחרר, אוקיי? אז מי שלא מכירה את זה ורגילה שהברטון שלה ממש עדוק על הראש, זה לא טוב, זה עושה כאב ראש בסוף יום. זה לא אמור להיות כך, אוקיי? עדיף שהוא יהיה
כאן משוחרר, מונח, המטפחת טיפה יותר מהדקת וזה הכל. עכשיו אני שמה פה את הסיירת כתיפה. למה? כי אני רוצה לאירועים, ליותר, ליום יום, אני גם שמה אותו, תלוי עם איזה מטפחת, אבל עכשיו אני רוצה, בגלל שזה, אני רוצה שהמטפחת תקבל קצת יותר נחפות. אז כמובן שאני שמה את הבסיס הזה. האמת, את הבסיס הזה אני אמורה לשים על בריתון לבן. אבל לא נורא, אנחנו נסתדר עם זה גם עכשיו, שזה ככה. יופי, צורה כזאת, הנה. מסוים. אז הנה אנחנו עם הבסיס, הוא יושב יפה יפה. כמובן שהמגירה נתקעת ברגל. ויש לנו כאן את הלונג המהמם והמנצנץ הזה, שמעצבן אותי שלא, אני לא יודעת, הנה, הנה, הנה. הנה, רואים את הנצנצים. אנחנו שמות את הטול קרייזי כאן. עכשיו, בשביל שיהיה לכם יותר קל, אמרתי לכם, הטיקט תמיד נמצא באמצע. אנחנו אוטומטית תוקעות אותו בעורף. ואז הרבה הרבה יותר קל לנו להתעסק, אוקיי? המטפחת לא נופלת לנו. יופי. אז אנחנו פשוט עושות את הקשירה היפהפייה הזאת שלנו, בעדינות. בצורה כזו. הנה. פה אני אכנסה את זה לצד. כאן אני מטפיחה את זה. אלון קרייזי המנצנץ הוא עולה 50. אז כך שאתן באמת יכולות להרנות מכל הצבעים שלו. כי ברוך השם יכולנו להשיג לכם את זה במחיר מצוין. וזה כולל את הבסיס, אוקיי? זה גם זה וגם הלונג. זה יוצא לכם 50. אז באתר יהיה לכם את כל הצבעים. תיכנסו, תראו. הנה. את זה אני גם פותחת. עשיתי ממש קשירה כזאת של שרוכים. יופי, ואת זה אני יותר משטיחה. עכשיו, מה שיפה במטפחת הזו, שהיא מאוד חגיגית. הנה, יש לנו את הסיכות האלה שנמצאות לנו באתר. אחד. יופי. והשנייה כאן. יופי. עכשיו תראו, ממש יפה, עשיר, היא יציבה, היא גבוהה, היא מנצנצת מכל כיוון, מטפחת ממש ממש חגיגית, וככה סוגרת כל הופעה. עכשיו אני רוצה גם מאוד מאוד להראות לכם את זה בכהה. כי באמת בכהה יש לו נצנוץ הרבה הרבה יותר חזק, למרות שאת שניהם מנצנצות באותה מידה, אבל משום מה רואים את זה, הנה אתם רואות איך זה נתפס ככה טוב מאחורה בגלל הטיקט, אז זה לא מתרומם לנו. אז אני רוצה להראות לכם את זה גם בבסיס, במטפחת הכהה, שתראו את האפקט של הנצנוץ. אז כמובן גם הכחול אתן מקבלות בסיס כזה. מי שזה גדולה, אנחנו עושות את זה גדול כדי שזה יתאים לכולם, היא פשוט יכולה לקפל את זה, אוקיי? אז אל תתרגשו מזה. או נראה לי לקפל בפנים, יותר שייך. יופי. עשיתי את הקיבוץ כאן, אני אעשה אותו עכשיו לצד, לפה, כי אני רוצה שהפרח יהיה לי לצד. אז הקיבוץ פשוט יישב בצורה כזאת. הנה. יופי. אז מן הסתם לזה אני צריכה סיכות שחורות, כי הסיכות הלבנות כבר לא מתאימות לי. אני מאוד מקווה שיש לידי סיכות שחורות, מתאים לי שלא לידי, יש לי אחת. טוב, אז את הטיקט הזה הוא באמצע, אמרנו, בגלל שהפרח כאן אני שמה אותו כאן, ואז זה תופס לי את כל המטפחת, וזה ממש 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 נוח בצורה כזו. הנה יופי. ואני קושרת קשירה רגילה, כמו שאתן מכירות, עדינונת כזאת. ממש המטפחת הזו עדינה, אוקיי? אנחנו פותחות אותה. יופי. ממש פותחות את זה בצורה כזו. יופי. מה שיפה בה, שהיא ממש, היא טיפה יותר יציבה מהטול קרייזי. והיא מאוד עדינה, ובאמת היא נותנת אפקט מאוד חגיגי בזה שהיא מנצנצת. אז כאילו, שיש לנו את הקטעים האלה המתרוממים, זה מאוד מאוד יפה.
כי זה נותן כזה זריקת נצנוץ בכל כפל. פה את הפנים הזה, פה אני מכניסה מאחורה. צורה כזו, הנה. יש לנו פה את כל זה, אז פשוט יש לנו סיכה שחורה. אוקיי? אני ככה נותנת לו איזה כאן אחת, פה. וזהו. עדינה, חמודה, ומה שיפה שהיא ככה מנצנצת והרבה הרבה הרבה יותר עשירה. אז זה הכל, סוף סוף הראיתי לכם את הסרטון של הטול, קרייזי, מנצנץ, עם בסיס, זה אותו מחיר. יש לנו את המנצנץ, יש לנו את הלא מנצנץ, זה יותר קצר מהרגיל, אוקיי? אנחנו לא צריכות יותר, אנחנו יכולות גם לעשות עם זה ליפוף, אז בעצם אתן יכולות להסתדר עם זה מצוין, זה אורך מקסים. אני אראה לכם את זה בליפוף. אנחנו מכניסות את זה ככה מאחורה והצלבות. אוקיי? פה אנחנו יכולות להכניס את זה כאן בצורה כזו. בכל זה אנחנו פורסות את זה. שימי כאן גם עוד סיכונת, אם מפריע לי ככה. זה מתאים ככה לפוף כזה עדין. יש לנו כאן את הקיבוצים האלה שהם מאוד מאוד יפים, מאוד מאוד מנצנצים. וזה הכל, זה מה שקופץ לי פה, אני פשוט מאוד צריכה להכניס אותו לפה, אני חושבת. הנה. זה הכל, אני ממש ממש מקווה שנהניתן. אני סוף סוף נהניתי בזה שהעליתי לכם את הסרטון הזה, שחיכיתי המון המון זמן להעלות לכם אותו. אז זה הכל, ואני ממש יודעת שאתם תאהבו את הצבעים, כי ברוך השם באמת הלונג הזה כבר נגמר והבאנו שוב פעם ועדיין לא העליתי לו סרטון. אז באמת אפשר לעשות אותו עם ליפוף, פרח בצד, פרח למעלה, טורבן, אתם מכירות את זה. אם תרצו בבקשה תכתבו לי בתגובות בשביל שאני אעלה לכם סרטונים, תתנו לי רעיונות, תתנו לי מוטיבציה, תתנו לי דברים שאני לא חשבתי עליהם. אז באמת בזכות זה נולדים סרטונים חדשים, בזכות כל התגובות שלכם. אז אני ממש אוהבת אתכן. אם נהנתם תעשו לייק לסרטון, תעשו שיתוף, תירשמו לערוץ שלמטה רשום ירשם כמנוי. אתם יכולות לקוש הכל באתר שלנו ובטלפון החדש, בשתי הטלפונים תשמרו את שתיהם כדי שתוכלו להתעדכן. וזה הכל, אז אוהבת המון המון המון, יודפת סטייל. מואה.